שם את זה. ולקלוע את שתי הנקודות, וגם לסחוט עבירה. שבע לך, שבע לך! עולה משחת פנימה. חצי ראש. חייבים לעשות קצת עצירות בהגנה. רוצים עוד מתקשים בהתקפה, ותאמים עולה ועולה לשלשה. עולה ועולה. 13 נקודות, חוק נקודה אחד מדאבל דאבל. רודריגז מולו הוא גבוה ממנו. עברה מאוז גלייזר, כמה נקודות לפני מול וורקמן. תקדור סקנרי, שחקים שלו עם דאבל פיגרס, מעלה אותו ל-19. רודריגז, קסקינס לוחץ את הנרי, הנרי הולך עד הסל, לא מצליח לסיים. נמרוד לוי במקום. קמרון לונג מחטיא את הזריגה השנייה. נמרוד לוי עם עוד כדור חוזר, וסל קל. נמרוד לוי 19 נקודות.